היי, אני שגב, אני בן 16, לומד בכיתה י"א במגמת ספורט, והיום אני כזה רוצה לדבר איתכם על נושא שחשוב לי, הספורט, וכמה שהוא חשוב. הוא לא רק לגוף, אלא גם לנפש ולביטחון העצמי. אז ככה, בכיתה ח' התחלתי ללכת לחוג לקרוס. אם אתם לא מכירים, זה כמו הוקי, רק עם יותר ריצה, יש מקלות וכדור. בהתחלה זה היה בשביל הכיף כזה, חוג אחרי בית ספר, אבל גיליתי די מהר שזה עושה לי טוב. אחרי יום ארוך של שיעורים, בגרויות, מלא עומס, אתם יודעים. שיחקתי בלקוס שנתיים עם קבוצה ועם אימונים. היה לי שם חיבור ממש טוב עם האנשים. בכיתה ט' רציתי משהו שיותר קשור לגוף שלי, אז התחלתי ללכת לחדר כושר. הפעם הראשונה הייתה כאילו, וואו, מאיפה מתחילים, מה עושים מפה? אבל מהר מאוד זה נהיה שגרה ואפילו חלק בלתי נפרד ממני. יש משהו בזה שאתה שם מוזיקה נכנס למוד, זה מרגיע אפילו, כאילו מפרקס אותי. אחר כך בכיתה י' נכנסתי למגמת ספורט בבית ספר. זה הרגיש טבעי כזה, אני אוהב ללמוד דרך הגוף, לא בקטע של מבחנים וכתיבה, אלא ממש להרגיש איך השריר עובד, איך הגוף מגיב, זה עניין אותי. אני לומד על זה בבית ספר, על איך הגוף עובד, על השרירים, תהליכים פיזיולוגיים, סבולת לב ריאה, דופק. כאילו לא רק לזוז, אלא באמת להבין מה קורה בתוך הגוף שאתה עושה. גם כל פעם שאתה מתמיד, אתה מפתח משמעת עצמית, אתה אומר, יאללה נו, גם אם אין לי כוח אני אעשה את זה, וזה ממש מחזק אותך גם מנטלית. עכשיו בי"א אני כבר לקראת סיום של תעודת מאמן חדר כושר. כאילו לא חשבתי על זה בהתחלה של לאמן אחרים, אבל זה נהיה חלק משמעותי בשבילי. אז כן, הספורט בשבילי זה משהו שאני עושה כי אני אוהב את זה, וזה חלק ממי שאני, וזה לא כי צריך וזה בריא. זה כאילו משהו שילווה אותי ויעזור לי גם בעתיד, בצבא, בחיים. זהו, תודה על ההקשבה, מקווה שנהניתם.